כוכב האדום בלגרד של ברק בחר, הצוות הישראלי ועומרי גלאזר, הפסידו אמש 2-0 בשוויץ ליאנג בויז במחזור חמישי של שלב הבתים של ליגת האלופות ותחום אירופה. לסיים לפחות במקום השלישי בבית הייתה המטרה המרכזית של בחר, ובזה הוא קשל. תוסיפו לכך יכולת לא משכנעת בליגה ומקום שני בלבד, 3 נקודות אחרי פרטיזן בלגרד של ביברס נטחו, ואין שום דבר שמבשר טובות לבחר. התקשורת בסרביה חוגגת הבוקר ודורשת את פיטוריו של המאמן הישראלי. האם זה יקרה? כל המצב של ברק בחר בכוכב, ומה יקרה בעתיד? וגם קצת על מכבי חיפה, סערת השלט, המצב בליגה, וגם הפנטזיה של מיץ' גולדהר לגבי המאמן הבא. כל זאת ועוד בפרק. פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-225 של חולה על כדורגל הפודקאסט, וכמו שאמרתי, נדבר היום על ברק בחר והכוכב האדום, קצת על מכבי חיפה, ו... מי שיתארח איתנו זה רפאל קבסה, בעלים של מכללת ספורט פאנל ופודקאסט האנליסטים. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה להזכיר לכם שאתם מוזמנים לדרג את חולה על כדורגל הפודקאסט בספוטיפיי, אפל או בכל אפליקציה אחרת שאתם מאזינים לנו, ואפשר לדרג, זה חשוב לנו מאוד. ואתם מוזמנים כמובן גם לעקוב אחרי חולה על כדורגל בפייסבוק, טלגרם, טיק טוק, טוויטר, אינסטגרם, יוטיוב, וגם באתר המושקע של חולה על כדורגל, כדורגל.com. אז קדימה, בואו נתחיל. רפאל קבסה, בעלים של מכללת ספורט פאנל ושל פודקאסט האנליסטים, מה העניינים? ברוך השם, ברוך השם, עד כמה שאפשר להגיד בימים האלה. תקופה, אתה יודע, לא צריך לספר לך. כן. כן, קשה, קשה. גם אתמול, אני איבדתי 3 חברים בטבח הזה. ואתמול גם כן התבשרנו שבן משפחה של חבר הצוות שלנו, באנליסטים זיו מלאכי, אז כאילו אתמול הודיעו שנהרג, סמל ראשון תומר אחימס, שמוגדר כרגע כחלל חטוף, מה שנקרא. וזהו, תקופה לא פשוטה. אבל אני ברמה אישית בסדר, וזהו, יהיה בסדר בעזרת השם. כן, זה עצוב, אתה יודע, הספוילים לא נגמרים, ואתה יודע, יש לנו אויב אכזר שמשחק איתנו גם מלחמת התשה פסיכולוגית, אז אתה יודע, צריך להישאר חזקים. חד משמעית, חזקים ובעיקר מאוחדים, זה מה חשוב. כן, אז אתה יודע, אנחנו מדברים על כדורגל, וזה נראה שהכל כזה מתגמד... חד משמעית. בהשוואה למה שקורה בחוץ בחיים האמיתיים, אבל אתה יודע, זה שומר אותנו קצת על שפויים, לא? תראה, אתה יודע, אני יכול להגיד לך את זה הדרגתית, אתה יודע, כי אני באמת, אני חושב שהטבח היה, אני חושב, התוכנית האחרונה שעשינו הייתה הסיכום של פנטינאיקוס, כן, פנטינאיקוס, לא פנטינאיקוס, כן, פנטינאיקוס, ה-0-0 בבית בסמי עופר, ואתה יודע, אתה כבר מתכונן להמשך הליגה והכל, ופתאום מגיע הדבר הזה, ואתה כולך נמצא בשוק, לאף אחד אין חשק לשום דבר. אני זוכר שכבר ביום, יום אחרי הטבח, אני ברמה, דרך אגב, אני ברמה אישית, זה מעבר למה שאיבדנו והכל, ביום של הטבח, אז אחי ואחותי, הוא עם 5 ילדים שיהיו בריאים, ועם 4 ילדים, הם גרים באופקים. ממש רחוב מקביל אליהם, היו שם את בני ערובה, הם חרדים, הצלחתי ליצור אותם קשר רק ממש במהלך אותה שבת, זה היה יום מסוית. ואתה יודע, ואז אתה יום למחורת מתגלה, אתה כבר לא יודע מה קורה איתך. את יום אחרי כבר הקמנו, הבנו כאילו את גודל האסון וגודל הצרה, אז הקמנו אנליסטים ואנחנו כאילו הקמנו 2 חמלים לחיילים ולמפוני העוטף, אחד בחיפה בסמי עופר ואחד במשרדים שלנו באצטדיון המושבה בפתח תקווה. ואתה יודע, בסמי עופר יש לי שם, אתה יודע, מוקד תרומות לחיילים, ואני כל יום באצטדיון, והחבר'ה שלי בפתח תקווה כל יום באצטדיון, ואתה בלי שום טיפת קשר לכדורגל, כאילו, אתה יודע, אתה מנסה לקשר את זה, כמובן, כל התרומות שקיבלנו, ועד עכשיו, הכל, אנחנו מביאים את האספקט של הכדורגל, כדי באמת לתרום לחברה, אבל כדורגל עצמו, אין.
ודרך זה שתתגלגל החוויה שאתה יודע, אתה רואה את המשחק של, של מכבי חיפה, עד לשבת האחרונה, המשחק מול הפועל פתח תקווה, שאני מגיע לאצטדיון, וכעיתונאי אני נכנס, ואתה מנסה להשוות את זה כמו לתקופת הקורונה, כן. שם היינו בלי קהל, אבל זה סרט אחר לגמרי, זה לא דומה בכלל, זאת אומרת, הכל עצוב, הכל כואב, הכל דואב, אתה רואה את הרשימות, ואתה רואה את הפרצופים ששמו על השלטים, על, על שלטי הלד, באצטדיון, של כל אותם נרצחים, אתה רואה איזה אנשים, זה מנויים, זה אנשים שרק לפני שבוע קודם היו באצטדיון, היו בסמי עופר, ואתה לא יודע מתי יש לך חשק לכדורגל או אין לך חשק לכדורגל. מצד אחד את מוצא את עצמי קופץ בעצירת פנדלים של שריף קיוף בבית, ואתה לא יודע אם לסמוח בגול של אילאי חג'אג', ומצד שני כאילו שמה זה טירוף מוחלט, זר לא יבין זאת, זר לא יבין זאת. יש פה אסקפיזם אין ספק, אבל זה מטורף, פשוט מטורף. אתה בעד חזרת הליגות? כן, מכמה סיבות. קודם כל, כי אין ברירה, כי מי שקצת מעורה בפרטים ומבין, אתה יודע, כל העניין הזה של וופה, ואתה צריך להמשיך את הכדורגל הישראלי כדי שימשיך להיות במפעלים האירופיים, והתקדמנו בדירוג, ויש עוד קבוצות שיכולות להיות באירופה, ולכן אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, מאשר תגיד אני לא משחק, ואז יבואו אירופה, וכל מה שבנית, אני לא מדבר על מכבי חיפה, אני מדבר בכלל על הכדורגל הישראלי, אם זה בית"ר ירושלים, אתה יודע, כל הקבוצות, בנית את עצמך בכדורגל הישראלי, ופשוט לפרוש, זה הפרס הכי גדול שיכול לתת, שאתה יכול לתת לאויב. שאתה יודע שזה הבייס שלך, הכדורגל זה, זה, זה חלק מושרש מה-DNA של מדינת ישראל ושל ארץ ישראל. וגם אני חושב ששוב, זה יהיה פרס לא לחזור ולשחק. והסיבה השלישית, אני חושב שיש המון המון אנשי מקצוע. אתה יודע, אני בעצמי מייצר אנשי מקצוע לכדורגל הישראלים, זה אנליסטים וסקאוטים. וגם... וגם אתה יודע, אנשים שמתפרנסים מזה, החל מאפסנאים ומאמני נוער, אתה לא יכול לקחת את הפרנסה, אתה לא יכול פשוט להפסיק את זה. אני חייב להסכים איתך, כי אני בעצמי, אתה יודע, אנחנו עובדים בליגה בית. אתה עובד בכדורגל, בדיוק, נכון? כן, אז כאילו, אתה יודע, עם כמה ש... אתה אומר, הכל מתגמד, ואתה אומר, כאילו, איך עכשיו תשמח בגול וזה. אני יכול להגיד לך באופן אישי שאתמול הייתה לי חוויה כאילו מאוד עזויה, אתה יודע, היה לנו משחק אימון, ממקף ירושלים נגד רמלה, ברמלה, והשופט מבקש לעשות דקה דומיה, וכאילו אתה אומר בונה, זה כאילו אנחנו במשחק אימון בליגה ב', ורגע אתה עוצר לחשוב על באמת מה חשוב בחיים האלה, אבל גם הפרנסה וגם להמשיך למרות הכל שלא ישברו אותנו, והנה אנחנו, אתה יודע, מדברים גם על כדורגל, וצריך בשביל... חייב, תשמע, אתה יודע, אני אומר לך, אני בעצמי, אני מתפרנס מכדורגל, זו הפרנסה שלי, זאת אומרת, העסקים שלי זה כדורגל, ואני אומר לך, אני כבר חודש, הכל עצר, ויש פגיעה לא פשוטה, ואני חושב שעצם זה שיעצרו את זה, זאת אומרת, יש המון, יש, אני חושב שעשרות אלפי אנשים שבאמת מתפרנסים מהתחום הזה, ואני חושב ש... הכדורגל צריך לחזור, וגם אתה יודע, ילדים ובני נוער קצת בחוויה, הם חייבים קצת לנשום אוויר, אי אפשר להסתגר בבתים כל הזמן, ואתה יודע, ולהתנהל מתוך הפחד, אסור. אני מסכים איתך, ואתה יודע, הזמנתי אותך לכאן לדבר על ברק בחר והכוכב, ואני אומר כאילו הכל כזה מיותר, כאילו... כולה כדורגל, אבל בוא נדבר באמת על ברק בחר, אתמול הם הכוכב מפסידה 2-0 בשוויץ ליאנג בויז, קבוצה שאתם מכירים, אתה מכיר, ו... זה מצחיק, אתה יודע, כי ישבנו, דיברנו האנליסטים, אחרי שראינו את ההגרלה של הבית, שבו היינו כביכול אמורים להיות, אם היינו קצת יותר מרוכזים, עודית דוד היה מרוכז, ואמרתי, שהתערבתי עם אחד האנליסטים שלי, אמרתי לו שברק בחר לא מנצח את יאנג בויז. אני, מה, וזה אתה, זה שאתה הפסדת, קבוצה, תקשיב, קבוצה חזקה, קבוצה ביתית מאוד מאוד חזקה, יאנג בויז לא פריירים בכלל. יש להם חבורה של שחקנים, שגם שלקחו להם לרן את הכוכב שלהם עדיין, זה קבוצה באמת סופר חזקה, וכן, ברק בפלונטר. אז זהו, שדיברנו, עירחתי את אלכס מילוש, חבר אנליסטים, כן. עשינו ספיישל הכוכב וברק בחר, ובאמת,
הערכנו שהמטרה העיקרית שלו תהיה אירופה, כי לקחת אליפות בסרביה זה לא באמת, זה פשוט לסמן וי, והמטרה היא אירופה, וזה מינימום מקום שלישי. כלומר, אם אתה יודע, היה פה איזו סנסציה של מקום שני והפעלה לשמינית הגמר, אז היה וואו, אבל אמרנו לפחות מקום שלישי, והנה, זה לא קורה. זה גם לא היה ריאלי מלכתחילה, אתה יודע מה אני ככה... מה לא ריאלי? מקום שני או מקום שלישי? מקום שלישי. אני מצטער לפוצץ את הבלון. אני יכול להגיד שמי שראה גם את ה... עזוב את התקציבים, שהתקציבים של הכוכב ושל יאנג בויז לא רחוקים אחד מהשני, אבל הוא קיבל בית בלתי אפשרי. זאת אומרת, אני כשאני חשבתי על זה, אם מכבי חיפה הייתה מקבלת את מנצ'סטר סיטי, זאת אומרת, אני מקבל 10 במחצית. בוא, זה לא... הייתי במשחק של מנצ'סטר סיטי נגד הכוכב האדום. שמע, הייתה מחצית ראשונה נהדרת. כן, והייתי שם ושמחתי איתו ככה, אתה יודע, באחת אחת, זה היה משהו מטורף, באמת תחושה, אבל טוב, זה בית שאי אפשר לצאת ממנו מקום שלישי, זה בית זה, והבעיה בכוכב האדום היא בציפיות. אוקיי. הכוכב האדום זה קבוצה שחיה בסרט, בסדר? אני אגיד את זה הכי עדין שיש. חיה בסרט. הייתי בבלגרד כשניצחנו, סליחה, בטקו, כשהפלנו לשלב הבתים של ליגת האלופות בעונה שעברה. ודיברתי שם, ישבתי שם ביציע עיתונאים, הייתי ממון עיתונאים שם, אתה תביא להם את סיטי, אתה תביא להם את ריאל מדריד, תביא להם, לא משנה, הם יצפו, כאילו, אתה יודע, יש ציפייה, לנצח אותם. תבין, זה לא כך בהשוואה את מכבי חיפה, ששמחה מגול של שרי, ובכלל, זהו, נגמר לנו הסיפור שניצחנו את יובנטוס. אז בסדר, או, אתה יודע, בזמנו, מנצ'סטר יונייטד, כאילו, זה לא ריאלי. זה לא היה ריאלי, אבל כן, אני חושב שברק בחר עשה נכון כשהלך עם החלומות שלו, אבל כבר עם ההגרלה זה כבר היה נראה מאוד מאוד קשוח לכוכב האדום. אני מקבל את מה שאתה אומר, אבל אני חושב שלא מעט אנשים יסכימו שהמקום השלישי כן היה ריאלי, כי אתם גם הוכחתם בפלייאוף נגד יאנג בויז, שזו משוכה די סבירה, כלומר, הייתם מאוד קרובים ו... ואני חושב שהמקום השלישי היה בהישג יד. שמע, בוא נגיד שזה לא היה, תראה, כשאני אומר לא ריאלי, זה לא אומר בלתי אפשרי, כן? בסדר, זאת אומרת, זה בערך אותה מילה, כן? אבל אני אומר שוב, אם כבר היה אפשר לקחת כביכול נקודות ממישהו, אז אולי, אתה יודע, וגם בבית, אבל יאנג בויז קבוצה מאוד מאוד חזקה, אני חייב להגיד ולהזכיר, לאוהדי הכדורגל הישראלים, גם לאוהדי מכבי חיפה, שנכון, מכבי חיפה הייתה נראית קרובה והכל, אבל למי שמסתכל קצת בעין יותר עמוקה על כדורגל, מה שרפאל ויקי עשה למכבי חיפה ולמסיידגו, זה שחמט, אוקיי? זאת אומרת, התחושה של השליטה בכדור, וזה שאתה כביכול נמצא בעניינים, ונכון שאין ספק שנבדל פה וחזיזה, וזה יכל להיות אחרת, אין ספק, אבל אין אם בכדורגל. בסוף, שאתה מזיז את השחקנים כמו שצריך, שאתה מזיז את החיילים, רפאל ויקי הוא מאמן גדול, באמת, עשה בית ספר, ונכון, אבל עוד פעם, יכל גם ליפול בבית אחר, ברק בחר, ואז הכל היה נראה אחרת. גם ברק בחר עלה עם הרכב שלא שיחק יחד, ונורא נורא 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 קשה. ואיך שלא מצובב את זה, אני חושב שגם ברק עצמו, והצוות וכולם, זה לא פשוט, להתנהל במלחמה כזו, שיש לך חודש קריטי, אתה כבר חודשיים, כאילו, באירוע, תחשוב כמה הזקות היו בחולון, המשפחה שלו בחולון, והמשפחה של צרפת היא גם כן באזור המרכז, יהיו יריות מלבנון, המשפחה של וייזינגר, בקריית אתא, וגם של אדם דיוויד, זאת אומרת, הראש שלך, וכמה אתה באמת משקיע, או כמה, אני לא יודע, עוד פעם, הם אנשי מקצוע, והם יודעים לנטרל את הכל, אבל זה היה בלתי אפשרי, ותשמע, תקופה קשה עבורם עכשיו. אני יודע, באמת, אני שמח שאתה מדבר על זה, כי רשמתי לעצמי שנכון, המלחמה השפיעה על כל ישראלי, בין אם הוא, אתה יודע, איבד מישהו קרוב, בין אם הוא חי פה, חי בחול,
אבל אתה יודע, כמובן שזה השפיע על ההכנות והכל, על החודש וחצי האחרונים, אבל צריך להיות אמיתיים וכנים, הכוכב לא הרשים עוד לפני, וזה התחיל מאוד מבטיח בתקופת ההכנה עם 7-7 במשחקי ההכנה, ואחר כך יש 4 משחקים ראשונים בליגה, 4 ניצחונות, אבל מהר מאוד התחילו הבעיות, 2 הפסדי חוץ רצופים, שבשלוש העונות האחרונות יחד, הכוכב מפסידה רק פעם אחת בליגה, כלומר, הבעיות עוד התחילו לפני, וגם ברק בחר דיבר על זה, שהוא לא הבין בדיוק לאן הוא הגיע, אחרי אותם הפסדים, על המגרשים המאוד קשים האלה, אתה יודע, פתאום יש לך סינתטי עם עצים, זה לא סינתטי, אתה יודע, זה קטע, ישבנו מיד בתום המשחק, מול מנצ'סטר סיטי באנגליה, אז איך שהסתיים המשחק, אז הלכנו, ישבנו ביחד כולנו בבית המלון, אני, דיוויד, אדם דיוויד, וייזי, צרפתי וברק, ישבנו שם, דיברנו, והוא אמר לי, שם איזה, אחד משני ההפסדים הרצופים, דרך אגב, הוא אוהב לעשות שני הפסדים רצופים בתקופות האלה, בדיוק. זהו, זה בא אחרי אותם שני הפסדים, כן. המשחק נגד סיטי, כן. כן. אני אומר, גם במכבי חיפה, היו לו תמיד את הצמדים האלה של ההפסדים, אבל אז ידעת שהוא... והוא אמר לי, תשמע, אנחנו נכנסנו לקניון, יוצאים מאיזה דלת, פתאום מגרש כדורגל. זאת אומרת, זה משהו ש... אומר לי, מקומות כאילו שאין לך חדרי הלבשה נורמליים. זאת אומרת, אתה שומע הכוכב האדום, אתה הרבה כסף, 50,000 אוהדים, ואז אתה מגלה שאתה בעצם מקקמייקה. אתה יודע, זה לא, זה לא... הוא אומר לי, הם נכנסו למגרש, הוא אומר לי, היהוד א', תשמע, זה אימפריה ליד. אז זה נכון, אבל תשמע, אני לא בא לתת תירוצים בשביל ברק בחר, ואני מניח שגם ברק לא יהיה לו תירוצים, הוא גם לא אחד שאוהב לתת תירוצים, אבל זה באמת תקופה, תראה, אני יכול להגיד לך, שאולי אנשים שמים לב פחות לאלמנט הזה, כי במחזור האחרון של בליגה בסרביה, פרטיזן הפסידו 4-0. נכון. והכוכב האדום מנצחת, ומצטמצם הפער, זאת אומרת, הלחץ המון בסרביה, הוא מאיפה שפרטיזן נמצאת. זאת אומרת, למי שמכיר את הכדורגל הסרבי, ולמי שמכיר את הדינמיקה בעיר, אתה לא יכול, אתה יודע, ישבנו כאילו במסעדה, אני חושב, בעונה שעברה, ישבנו במסעדה, אני, אורן יוספוביץ', נדב יעקובי, וזה, אנחנו ישבנו במסעדה של בודירוגה, שחקן כדורסל, למי שזוכר, ושם אסור לך להזכיר את המילה של הכוכב האדום, אתה שם זה פרטיזן, כאילו אין דברים כאלה. אתה לא עושים טעויות. ואני חושב שעצם ההצלחה כביכול, או רצף הניצחונות הארוך שהיה לפרטיזן בלגרד, זה הלחץ. זאת אומרת, אני גם תמיד אמרתי שלאורך הדרך, הפסד לפרטיזן או תיקו עם פרטיזן, זה הדבר שהכי יכול לערער את מעמדו של ברק בחר, הרבה יותר מאשר הצלחה או כישלון בליגת האלופות. ועצם זה שפרטיזן כביכול חזקה ונמצאת במקום הראשון, זה תקלה. אז עוד נגיע לפרטיזן, כי המשחק הראשון נדחה, ובעצם המפגש הראשון ביניהם העונה הוא ב-20 לדצמבר, במגרש של פרטיזן, אבל אני רוצה לדבר איתך דווקא על ברק בחר, והזכרת את עניין ההפסדים, אני מניח שעכשיו זו אחת התקופות הקשות ביותר שהוא חווה בקריירה, ואולי התקופה הקשה ביותר מאז העונה האחרונה באר שבע, כן. כן, שהוא התפטר אזור מחזור 17, כן. השיג 29 נקודות מ-51 אפשריות, היה מקום רביעי, הוא גם לא הצליח באירופה באותה עונה, אז אתה אומר, זו התקופה הכי קשה שלו מאז. כן, תשמע, אם אתה מסתכל על זה עוד פעם ברמה הספורטיבית, תשמע, מה זה קשה? לפני רגע אתה עדיין במסגרת ליגת אלופות, אז אני לא יודע מה זה קשה. זאת אומרת, קשה זה ברמת הציפיות. אני חושב שעדיין ברמה הספורטיבית, איך שלא תסתכל על זה, העונה האחרונה שלו בבאר שבע היא העונה הכי קשה, וכמובן, אתה יודע, זה בוא, אנחנו לא בצרפת או מכבי תל אביב כדורסל. בסדר? אי אפשר לקחת אליפויות לנצח. זה גם לא ספורטיבי, זה גם לא כיף. בסדר? כאילו, עם כל אהבתי גם לביירן מינכן, זה לא כיף, אתה יודע, צריך קצת ספורטיביות. גם אני קורא את מכבי חיפה, אתה יודע, אתה לא רוצה עכשיו פה לקחת 10 אליפויות, אתה רוצה גם תחרות שתהיה לך. אז לא יודע אם זה ברמה הספורטיבית הכי קשה, כי אתה יודע, אמנם בליגת אלופות עד כה זה כישלון, אני חושב אולי, אתה יודע, שברמה המנטלית, אם מסתכלים על זה, כשהוא הגיע לליגת האלופות, שזה שיא הקריירה שלו, כן, הפסגת הקריירה שלו להיות בפעם הראשונה בליגת האלופות, עם מכבי חיפה, זאת אומרת, כל דבר שעשית, אפילו שער,
היה וואו. אוקיי, אפילו שער, מכבי חיפה עם שסחבה את ה-0.0 שערים, זה היה... ופה אתה מגיע למקום שהוא סיר לחץ אחר לגמרי. זאת אומרת, גם ברק בחר שהוא רובוקופ, ואתה יודע, והוא נורא אסוף, והוא יודע מה הוא רוצה והדרישות שלו, יש מקומות שבהם אתה גם מאתגר את עצמך ברמה המנטלית. וזה לא פשוט בכלל. יוסי, זה לא פשוט בכלל, כאילו, המקום הזה. אז אני לא יודע אם לציין את זה ככישלון, באמת, הכי כישלון בקריירה שלו, אבל כן, זה אחת התקופות הקשות. אז זהו, אז איך הוא מתנהל בתקופות האלה? הוא בודק את עצמו, הוא משנה, הוא נכנס ללחץ, זה עושה אותו עוד יותר טוב, כי ככה זה לא יכול להימשך, בוא נגיד ככה. עבורו, כאילו אם רוצה עוד להציל את הקריירה שלו. תשמע, אני אגיד לך מה, השאלה היא מה הציפיות בעצם של, מה הציפיות של הכוכב האדום. זה אחד הדברים שאמר לי ברק, ממש בהתחלה כשדיברנו, אז הוא אמר לי כזה בצחוק, אומר לי, תגיד לי, אם חשבתי שהתקשורת החיפאית זה הכי סכינים שיש בזה, אומר לי, אתה אומר, דורון בנדור זה בקטנה. אומר לי, תקשיב, דורון בנדור, אהרונוביץ', זה אומר לי, זה צ'יפס. אומר לי, מה שבסרביה, אתה לא מבין. תשמע, עכשיו, אני מספר לך משהו, אני זוכר שהיינו במלון בסרביה, תקשיב, מתוך 55 ערוצים שהיו לי בטלוויזיה במלון, אוקיי? 51 ערוצים זה ערוצי ספורט. די. זאת אומרת, ראינו את התקציר של מכבי חיפה, של ה-2-2, זוכר, חזרנו למלון לפני שהלכנו ככה להיות עם השחקנים וזה, אני אומר לאורן יוספוביץ', אני אומר, בסדר, חלס, תעביר, הוא מעביר, אני שומע את התקציר, כל ערוץ שאני מעביר, אני רואה מכבי חיפה. תקשיב, הם חולי ספורט, הם פסיכופטים לגמרי. וזה משהו שהוא חדש בשבילו. אז אני חושב שברק, כשהוא, אתה יודע, הוא נכנס לפלונטרים לא מעט. בסדר? שוב, פלונטרים ספורטיביים. ואני חושב שזו התמודדות מנטלית שלא הייתה לו. זאת אומרת, הוא לא היה עם האישה והילדים תקופה מאוד מאוד ארוכה. והמלחמה. וארץ זרה. ואתה דובר, אתה יודע, אם סרבית, אתה דובר אנגלית שבורה. זאת אומרת, זה משהו, אמנם יש לו שם את אדם דיוויד, שאתה יודע, שהוא נולד וגדל באנגליה. אבל עדיין, כאילו, שתי שפות שמתנגשות, ואתה בתקופה כאילו מאוד, מאוד זה, והציפיות, אז אני חושב שהוא, עוד פעם, זה גם עניין של פתאום אתה צריך חדר הלבשה. שוב, אתה יודע, זה לא השפה שלך, אתה לא תמיד יכול לשלוט בחדר הלבשה, ובתקשורת הסרבית, כאילו, הביאו טענות, הם פשוט לא מכירים את ברק בחר, הביאו טענות, זאת אומרת, הוא יושב למעלה במגדל השן, הוא בכלל לא בא לאימונים, נכון? יש לו את הצוות שלו, הוא כמו רמטכ"ל. צייר, מי שלא מכיר את ברק, הוא כמו רמטכ"ל. תורידו לי את הפקודה בסוף, תמרקרו לי אותה, אני אתן לכם בדיוק מה שצריך לעשות. והוא כזה. וזה יצליח לו. וזה גם יצליח לו, אוקיי? זה עניין של אופי של מדינה. יש פה כל כך הרבה אלמנטים שאתה צריך לפתור אותם ולהיות בלחץ בתוך תקופה קצרה. אז ברק בחר הוא לא קוסם. בסדר? זאת אומרת, הוא קוסם ברמת, אתה יודע, מאמן, הכי הרבה תארים. אבל יכול להיות שמה שעובד פה יהיה יותר קשה, ואולי במדינה אחרת, שהיא לא סרביה, או בקבוצה עם דרישות, תחשוב, אם עכשיו היית, הייתה לו גם שנה שעברה הצעה מאולימפיאקוס, אוקיי? תשמע, זה גם אני מניח... נכון, נכון, נכון. אבל עדיין, תחשוב שאולימפיאקוס לא לקחה אליפות בעונה שעברה, ואייק התחזקה, וגם פנתינייקוס חזרה כאילו לפורמה. יש לך כמה מתמודדים, זה לא כמו סרביה שהיא שליטה, אתה יודע, בסרביה שהכוכב היא שליטה טוטליטרית בכל מה שקשור לאליפויות, ובגלל זה, בגלל שאין שם תחרותיות, אז האליפות היא לא מעניינת בכלל. זאת אומרת, את זה אתה צריך להביא, זאת אומרת, עצם זה שאתה למטה בפער של כמה נקודות, זה עוד היה דו ספרתי, עכשיו פחות, כאילו, מול פרטיזן, זה בכלל, זה טירוף. אני מניח שזה יעשה אותו יותר טוב בעתיד, להגיד לך מה רמת הסבלנות, ואם יפטרו אותו, תשמע, מה אני אגיד לך, הוא תחת חוזה מאוד גבוה, יקבל את הזה שלו, ובוא אני יכול להגיד לך, שמיץ' גולדהר מחכה לו עם הרבה מאוד כסף. אם רובי קין או יהיה משהו, מכבי תל אביב מחכה לו עם המון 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 כסף, המון. אז עוד לפני שנגיע לזה, תשמע, לא בטוח שיש את הסבלנות, כי הכוכב פיתרה בעונה שעברה את דז'אן סטנקוביץ' שהפסיד לבחר בליגת האלופות, במוקדמות, והמחליף שלו מילוס מיליויביץ'
למרות שלקח אליפות, לא המשיך, כלומר, יש, אני מניח שגם הקהל יעשה לו שם את ה, באמת חיים קשים. כך זה נראה, כך זה נראה, כי תשמע, אין כרגע מה להציל. ויכול להיות שהמחשבה שלהם זה, אתה יודע מה, זה שלב מוקדם של העונה. בואו נפטר אותו ונתחיל לבנות מעכשיו. השאלה שאם גם בעונה הבאה הם יהיו בליגת אלופות, כי אני חושב שעל פי הדירוג הם גם שנה הבאה אמורים להיכנס לתוך הבתים, אתה יודע, זה גלגל שוב, זה מבחינתם, אבל יש שם תקשורת מאוד מאוד לוחצת, מאוד מאוד אגרסיבית, שיכול להיות. שיש מצב שהיא תכתיב את הנרטיב, את מה שבאמת עתיד לקרות. הבנתי. מבחינת הטעויות שברק בחר עשה העונה, הוא כבר על ההתחלה, כאילו, אתה יודע, הזיב את הקפטן ואת השוער, הוא כאילו, הוא באמת קיבל מנדט. שזה דווקא, זו דווקא הייתה החלטה טובה שלו. עכשיו, אני חושב שמי שישים לב לסגנון של ברק בחר ושל הצוות שלו, לכל מקום שהם מגיעים, הם עושים זעזוע על ההתחלה. בסדר? זה כמו שחקן כדורגל, שבא ועולה למשחק בכורה, והוא נותן גליץ' כדי להראות, אני פה בעל הבית. הנה אני כאן. אבל זה או שזה יכול באמת כאילו לצליח, או שיזכרו לך את זה אחר. אז אני יכול להגיד לך, ברמה של השוער זה הצליח, כי עמרי גלזר הוא פי כמה וכמה יותר טוב ממילן בוריאן, ראינו את זה גם בעונה שעברה, וגם ראינו אותו העונה מול מכבי חיפה, את הכמות גולים היפה שהוא קיבל. זה לא עמרי גלזר, ועמרי גלזר למי שראה כאילו במופע תמנון מול סיטי, בוא, אם לא סיטים, היו באמת יוצאים 7-8 חתיכות מהרשת, אבל כן, אבל אתה יודע, אתה צריך לגבש את הסגל, ואתה צריך, אתה יודע, להתחבר, ובייס, אני יכול להגיד לך שגם בקדנציה של אלישה, וגם באפול בר שבע, וגם בקדנציה של מרקו בלבול, שניהם הכינו לו איזשהו תשתית, הוא בא לתשתית שהיא, רק אתה יודע, תעשה את התפירות הנכונות. נכון. פה בעצם עשו איזשהו, אתה יודע, ייצרו כאן איזושהי מהפכה, אתה יודע, וזה זרים כאילו מהמון מדינות, אין לך בייס כאילו, אתה יודע, בייס ממש סרבי, זה לא עובד אותו דבר כמו בישראל. אז אולי המהפכה הייתה גדולה מדי, ואתה יודע, ללמוד, אם הוא היה מקבל, שוב, אני עוד פעם, כמו שאמרתי, אני לא בא לתרץ את ברק בחר, אבל אני חושב שאם היה מקבל את ההצעה הרבה הרבה קודם, אז אולי אתה יודע להתכונן יותר, להבין יותר. אתה מבין, אולי מתחת לפני השטח, אבל אתה יודע, זה חייב של מאמן. פעם אתה למעלה ופעם אתה מפסיד. אז זהו, אז כמו שזה נראה עכשיו, אני באמת, ליבי באמת עם ברק בחר והצוות שלו, באמת רוצה שיצליחו, ורציתי שהם יצליחו אפילו יותר. כולנו, אני חושב. אבל אני חייב לומר שכרגע אני, על פי לשפוט עם מקרה העבר בכוכב, אני לא מאמין שיתנו לו יותר מדי זמן, ואם כן, אז בואו נגיד ככה, יתנו לו לפחות את המפגש הראשון, כמו שאמרנו, נגד פרטיזן, זה ב-20 לדצמבר. בואו נגיד שאם הוא שורד עד המשחק הזה, ובמשחק הזה, מנצח? לא נותן שם איזה רביעייה חמישייה, אני לא רואה, לא רואה אותם נותנים לו להמשיך. הבנתי. מה הערכה שלך? אתה רוצה שזה יקרה, שיתנו לו ברור, להמשיך? ברור, ברור. הערכה שלך? עוד פעם, אני מניח שהתחנה, אתה יודע, הכיוון שלו היא לא הכוכב האדום, בסדר? זה אתה יודע, תחנת ביניים, אני בטוח, אבל אתה יודע, אחרי נגיד עונה כזאת, אם יפוטר באמצע שלה, אז יהיה לו מאוד קשה אחר כך. אז המניות כן, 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 כן. אז אתה יודע, אני מניח, יש לו כמה מסלולים, נבחרת ישראל, למרות שאתה יודע, זה מוגדר, נבחרת ישראל זה בית קברות למאמנים, אז אני לא יודע כאילו אם זה משהו שהוא ירצה. כן, אבל תשמע, בדרך כלל, מאמני נבחרת ישראל הגיעו בשלב של, אתה יודע, אחרי ה-50, 55 כזה, הוא עדיין כאילו בגיל מאוד צעיר. הוא צעיר, הוא בגילי, הוא בן 43, אתה יודע, כאילו זה 43, 44, אתה יודע, הוא כאילו, הוא ילד. אז זהו, עתידות לפניו, ובוא, גם תומס טוחל, וגם אף אחד לא, אתה יודע, נצח לנתח ולא מפותר, וגם ליוליאן נגלסמן, בוא, אני מניח, תשמע, אין לו את הבמה שלהם, כן? אז אתה יודע, ליגה ישראלית, לעומת פעמיים להופיע בליגת אלופות, שפעם אחת זה הצלחה כבירה, כי אתה מגיע עם אנדרדוג, ופעם שנייה אתה לא מצליח, אתה יודע, לעשות מול קבוצות קשות.
אבל אני מניח, עוד פעם, אני לא יודע מה יקרה בימים הקרובים, את האמת עדיין לא דיברתי עם החבר'ה, דיברתי איתם השבוע לפני המשחק מול יאנג בויז, כי אני מאוד רוצה גם לנסוע למשחק ב-13 לדצמבר, אם אני לא טועה, של הכוכב האדום מול הסיטי. אבל בוא נראה, אני מקווה שהם בסדר. בתקווה שהם עדיין יהיו שם. כן, לא, אם לא, אין מה לנסוע, כן. אתה אומר, אתה מבטל. הזכרת את מכבי תל אביב, כאילו, זה משהו שאתה רואה אותו קורה, שיש לו התכנות, העונה? משהו שאני יודע. לא, העונה, עוד פעם, אני לא יודע, עוד פעם, אתה יודע, רובי קין שם ו... ובינתיים, אתה יודע, בגזרה האירופית עובד יפה, גם בליגה, לא יודע איך זה יימשך, אין לי מושג, אבל אני יודע ש... בוא נגיד שאם רובי קין לא היה רוצה לחזור, והיה קורה מצב כזה, מכבי תל אביב כבר הרבה זמן רוצה את ברק בכר, ולא מעט כסף, ומוכנים לשלם הרבה בשבילו. הרבה מאוד בשבילו. אומר, בשביל ברק בכר, גולדהר מוכן לזנוח את העיקרון של רק מאמנים זרים. כאילו הוא המאמן הישראלי היחיד. היחיד, כן. אני חושב ש... תשמע, גם עכשיו אחד שמגיע מהכוכב, אז אתה כבר, אתה יודע, יש לו גם את הניחוח של חול ופעמיים זה, זה יכול לשבור את הלב של אוהדי מכבי חיפה, שאתה יודע שהם... אני יכול להגיד לך שהם המון מפנטזים של הנה הוא יחזור, ועוד שמעתי את הבדיחות של מסע יהיה העוזר שלו, כאילו מסע יהיה לא מאמן ראשי כבר 8 שנים. אבל... תשמע, עוד חזון למועד, עד שאין איזושהי הודעה מיוחדת, אז אני, אתה יודע, אני נשאר בלי פנטזיות, אז אני בא ואומר, אני חושב שאם באמת ההנהלה של הכוכב האדום באה והיא נושמת עמוק ואומרת, אוקיי, בסדר, ליגת אלופות, זה קשה, אפשר להסביר את זה, באמת, יאנג בויז, כמו שאמרתי, קבוצה מאוד מאוד חזקה, ובוא נגיד, אם אתה יעשה איזו תוצאה, אני לא יודע מה, לך תדע, גם הסיטי יגיעו שזהו, כבר עלו, ולא בא להם, אתה יודע, כאילו לשחק, יעלו עם הרכב שלהם, למרות שגם הרכב השלישי שלהם זה נורא והיום, וינצח את סיטי, וינצח את הכוכב, וישאר עד פרטיזן, אז אתה יודע, הוא כבר, אפשר להלל אותו, אבל איך תדע מה יקרה בימים הקרובים? כן, שמע, בוא נגיד ככה שבוקר מאוד קשה, כי הכותרות בעיתונים בסרביה באמת לא פשוטים, ועדיף שבאמת לא לפתוח אותם את אתרי האינטרנט, כי... הכותרות באמת קשות. טוב, נקודה אחרונה, לא הספקנו הרבה לדבר על מכבי חיפה ודקו והכל, אפשר לעשות, בוא נגיד, יש לי 5-6 דקות, אפשר לתמצת את זה בקצרה על מה שאתה רוצה. יאללה, אז 5-6 דקות באמת בקצרה. תשמע, אני חייב להגיד שראיתי את המשחק נגד הפועל פתח תקווה, ואם במחצית הראשונה היה עוד קצת... אתה יודע, משחק טוב, 2-0, במחצית השנייה גם פתח תקווה חזרו, וזה לא היה רחוק עם השם... אני רק אספר לך, כאחד שישב ביציע, וכבר בדקה שישית-שביעית, אתה יודע, אני עובד עם הלפטופ וזה, ואני מתחיל לקבל את הנתונים, אתה יודע, נסים לקבל את הנתונים של האנליסטים והכל, וכל מה שאני מקבל זה הרימות של הודעות וואטסאפ, של אוהדים שזרקו שלט על הטלוויזיה שעזבו, ואני לא הבנתי מה קרה, כי אני גם שם שעמדתי דקה דומיה, ועמדתי כשיוסי פרץ הרי הקריא את הדברים, ושהחזיקו את השאלה, לא שמתי לב לזה בכלל, ויצאה הודעה לא לי, כי אני אף פעם לא מבקש תגובות לזה, אני לא עיתונאי מהסוג הזה, תודה, אני לא עיתונאי שבקש תגובות מאף אחד, לא מעניין אותי גם למי שמכיר ולמי שיודע, אז אנחנו עושים את האנליסטים, זה מה שמעניין אותי, תודה, להביא את הניתוח של הכדורגל. אבל מצאתי את עצמי מתעסק עם הצלמים למטה, תשלחו לי תמונות, לא הגיוני שהם לא החזיקו את הדגל, וכבר אתה יודע, כבר תוך כדי המחצית הראשונה, אז אמרו העיתונאים שיש תגובה מגורמים במכבי חיפה, עכשיו בוא, כל הגורמים שם, אתה רואה אותם, זה לא משחק 30,000 איש, אז אתה מבין שמשהו קורה, וזה כבר בחדר, במחצית, זה כבר הגיע לתוך חדר ההלבשה כל הסיפור. זאת אומרת, על הזרים, ומה קרה, ומה פה, וזה, אתה גם ראית שהזרים, במחצית שנייה נראו קטסטרופה. כן. קטסטרופה. זאת אומרת, זה נורא נורא השפיע, אני לא מוריד גרם מהפועל פתח תקווה, שבאמת ניסו לשחק את המשחק, ושיחקו יפה, ויכלו לחזור, אבל לא הייתי שופט את זה, כאילו, כי מכבי חיפה במחצית הראשונה נראתה נהדר, גם הציבות והחשיבה של מסי דגו, כן, לקחת את אילאי חג'אג', אף על פי שזה היה כפוי, לקחת את אילאי חדש במקום דין דוד, כי דין דוד הוא 9 בראש,
זאת אומרת, אתה גם שם אותו כווינגר באגף שמאל, אז הוא נכנס עוד פעם, תמיד בורח לאמצע, ופחות יעשה לך דאבל פאסים עם פיירו, כי הוא זה שרוצה להבקיע, אילי חאג'ג' עשה את זה יפה עם שרי, ועם פיירו שהיה צריך לתת איזה 10 שערים במשחק הזה, אבל שיהיה לי בריא. אם הוא היה נותן 10 שערים במשחק הזה, הוא לא היה משחק פה. כן, בדיוק, כן. גם 3, אבל בסדר. ואז עוד פעם, אני לא גורע מהפועל פתח תקווה, אבל הסיפור הזה כבר במחצית עבד לרעת מכבי חיפה ברמה המקצועית. השפיע. אתה חושב שהסיפור הזה מאחורינו? כלומר, אני מקווה מאוד שכן. תראה, אני מקווה מאוד שכן. אני יכול להגיד לך שאני דיברתי גם עם שרון שרי אחרי. ואני בטח יצא לך גם לראות בטוויטר, אחת הפלטפורמות הרעות שיש בעולם, כן. וואו. כן, אבל יצא לך לראות אותי בטוויטר, כאילו באמת מנסה לעשות אישי הסברה. אמרו לי, אתה מלבין את... אז אני לא מלבין אף אחד, לא פני חברי ברבים, וגם לא את מכבי חיפה, כי אני חושב שאם זה היה מכוון, אני הייתי יורד לדשא, עם הרחקה לכל החיים, והייתי משתולל. אתה יודע גם מה ראיתי? ראית צילום מסך של מישהי שואלת מומחה לשפת גוף, על זה ששריק הוא הסכבת. כל אחד זה, אתה מבין? בוא, אתה יודע כמה פרצופים אני עושה בשנייה? בוא, זה שטויות. אבל אני חושב שזה... מכבי חיפה כמובן כשלה והודתה בטעות שלה בהסבר לפני, כי הסבירו הכל, דרך אגב, למי שיודע, מנהלת הליגה באה עם תוכניה מסודרת, מה הולך לקרות, כאילו מא' פתח, זאת אומרת, הצוות שם... פשוט היו צריכים להעביר את זה הלאה לשחקנים, וזהו, וזה לא קרה. תשמע, העבירו, דרך אגב, העבירו להם את עניין הסרט השחור והדקה דומיה, אבל העבירו להם, מתדריכים אותם, אני יכול להגיד לך פה איזשהו סקופ, כן, כאילו בשבוע האחרון, אחרי הסיפור של מכבי חיפה, אתה יודע, דיבור עם המון שחקנים בשרלי, בעוד 3 קבוצות בארץ, זה לא עובר חלק, הסיפור הזה. זה לא עובר חלק, לא של מכבי חיפה, אתה יודע, עם שחקנים זרים וכאלה, זה לא עובר חלק. שחקנים מפחדים, אני מבין את החשש שלהם. נורא קל להגיד, מה, bring them home, הם לא יודעים אנגלית, אז הם כן יודעים אנגלית. בסופו של דבר, שחקן שלא נמצא פה ולא חי את מה שאנחנו מבינים, אתה יודע, כל הזמן וכל רגע, וגם אם הוא ראה, בסדר? בוא, אני אשים את כולם בגובה דשא, אני רוצה לראות אותם קוראים ב-10 מטר, כשכל הפרוז'קטורים על השלט, נניח והם ראו, בסדר? נניח והם הלכו והם ראו. כן. לבוא ולצפות, מה שלנו הוא מובן מאליו, לבוא ולצפות ששחקן זר יבין, שזה משהו שהוא לא פוליטי, אולי זה משהו שמדבר על חיילים, אולי זה משהו... תסביר רגע, תגיד, כי אני לא חושב, ואני יכול להגיד לך שאתה תראה הרבה שחקנים במחזור הקרוב, שיפתירו אותך שהם כן מחזיקים שלטים, ויהיו כאלה שיפתירו אותך שהם לא ירצו להחזיק. אני חושב שכל שחקני מכבי חיפה, ואני יכול להגיד ברמה האישית, גם דניאל סונגרן, בסדר? ששלח לי, ושלח, והרז חבילות, זה היה, זה לא היה עכשיו, אבל לפני איזה 2-3 חודשים, הרז חבילות עם אמא של סמל ראשון עומר תביב, זיכרונו לברכה, שנהרג בשומר החומות, ושומר חומות זה היה, אני כבר לא זוכר, ותשמע, ושרי ששלח לי סרטונים לחיילים שהם פצועים, ולאנשים אז הם עשו, בסדר? וכמו שכתב חזיזה, גרים אצל פיירו בבית מפונים מהעוטף, אני לא חושב שהייתה להם בעיה לאף אחד מהם, אם היו אומרים להם, תקשיבו, זה להביא ילדים הביתה, אין פה יותר מדי, שבאים וזה כולה לשים יד על שלט, אתה מבין? תחשוב כי אם אתה תפרסם עכשיו תמונה של שחקן כזה שעומד בדקה דומיה, מוריד את הראש, עם סרט שחור ודגל של מדינת ישראל, מה ההבדל? אין כזה הבדל. אני מניח שהיה פה כשל, אני חושב, של ההסברה לפני כן. ומכבי חיפה, תשמע, גם מכבי חיפה הייתה מופתעת מהאירוע. בסדר? אני גם לא בא להאשים פה לא את הדובר ולא את המנהל קבוצה ולא את אף אחד. תשמע, זה משהו ש... אתה לא חושב עליו באותו רגע. אתה מבין? כי אם אמרו כן לדקה דומיה וכזה, אז זה מה שאתה לא צריך להסביר. אתה יודע, מרימים שלט, זה אמור להיות פשוט. אף אחד לא חושב שזה מה שיקרה. ומכבי חיפה, הייתה כי יכולה. אתה יודע מה, הסמן הימני, כי מכבי חיפה שיחקה לבד במחזור הזה. כמו שהפועל באר שבע שיחקה אז בסיפור איגי, שיחקה לבד באותו מחזור, והיא חטפה את כל האש, ואז פתאום שמת לב שגם אבו פני לא שם, וגם סק לא שם, וגם בקבוצות אחרות לא שמו, וחוץ מלמד בסכנין, אף אחד לא שם. אז מכבי חיפה קיבלה את כל האש, אני מקווה מאוד שזה מאחוריה.
כי זה היה באמת שובר, אם זה היה נכון, זה היה שובר את הלב להמון המון המון אוהדים, ויש לנו, אתה יודע, אוהדים שנמצאים בשבי, והמון המון אוהדים שנרצחו, וזהו. מקווה שזה מאחורה. אני מאוד מקווה, שאלה אחרונה, בוא נגיד ככה, שעוד לפני המלחמה, לי לפחות, ואני מניח שעוד הרבה אנשים, היה תחושה טובה לגבי מכבי תל אביב, הייתה נראה טוב, גם עם רובי קין, כן. אז אני חושב שההפוגה הזאת, כל מה שקרה, אני חושב שהיוצאות אולי קצת התהפכו. לא, לא יודע אם התהפכו, מכבי תל אביב נראית טוב, עוד פעם, אני לא יודע אם אתה יודע לשפוט מול זוריה וכל מיני כאלה, או קבוצות של, לא זוכר את השם. כן, אבל עניין המאמן, כן יחזור, לא יחזור, יכול להיות שזה גם מוסיף לאי הוודאות. כן, אפשר לדעת, כן. אני חושב שזה עדיין, שמע, אנחנו, שתבין, אנחנו פאקינג מחזור חמישי בליגה. זה הזוי, זה נראה כאילו עברה שנה וחצי, נכון, בדיוק, אז אני חושב שהכל עוד פתוח, אי אפשר לשפוט אחרי מחזור זה, ויכול להיות אולי שיהיו הפתעות, בגלל כל הסיפור הזה. והכל תלוי אם יעשו טרייד בין אצילי לסבא, כי זה עוקב בדף שלי, אמר, בוא נעשה את זה, כי סבא לא ימשיך. כן, סבא לא נראה שהוא ימשיך, ואני גם דיברתי עם אצילי בדיוק בתחילת המלחמה, כי הוא גם שלח לי כמה סרטונים, אחי הקטן משרת בעזה, והוא שלח כאן ליחידה שלו, ודיברנו הרבה. לא הסתרתי את... לא, לא, זה לא נראה כרגע, זה לא נראה כרגע, לא נראה כרגע, החליפו, קרספו מאמן, אז מחזיק ממנו, דווקא הוא נראה טוב, אז אני מקווה בשביל אוהדי מכבי חיפה, בשביל זה שהוא כן יחזור, אבל כרגע, אתה יודע, הוא מגשים שם, דרך אגב, בדובאי, איכשהו אמר, אין שם כלום, כאילו, אתה יודע, גם לא הפגנות פרו-פלסטיניות, שום דבר, הם לא נותנים לזה יד בכלל. זה לא מדינה שהיא, אתה יודע, בסוף הם יכולים כביכול להגיד כדי, אבל הם לא נותנים שם להפגנות להיות שם. הוא מרגיש בטוח, אז אתה רואה, אין שום סיבה שהוא כרגע יגיד. לא סיבה שנראית להם, לא. טוב, אז הערכה שלך, ככה זה עוד רחוק, כמו שאמרת, כולם מחזור חמישי. כן. אתה יודע מה, מה אני אגיד, כן, כן, אליפות רביעית ברציפות, כן. וואו, וואו, זה חתיכת הצרה. תשמע, עם כל הזרים והכל מסתדר והם נשארים, כן, כן, זה נראה כך. בוא נראה. תשמע, אני אומר... נבואה ניתנה לשוטים, אבל אתה יודע, כי אני לא אומר את זה בביטחון מלא, אבל בוא, שיהיה מעניין. שאם כן, אז אתה תוציא את ההקלטה ותגיד, הנה, קבס האמר, אז... או מה בודדים. טוב, אז נקווה לטוב. אני אומר שאם אצילי איכשהו חוזר, זה שלכם, אבל אני באמת חושב שמכבי תל אביב נראית טוב, וגם אם רובי קין יישאר, ואם הוא לא, אז אולי ברק בחר. בקיצור, הכל יכול לקרות, ואנחנו יכולים באמת, כן, עוד חודש, חודשיים, נהיה הרבה יותר חכמים. רפאל קבסה, בסוף יצא לנו פרק לבד. כן, נו מצוין, אתה רואה, הספקנו, ברוך השם. כן, הספקנו לדבר על הכל. אז באמת, רק במילה האחרונה, שאני מאחל באמת לכל חיילי צהל, תמשיכו, תנו בראש, אל תעצרו, אל תפסיקו, אל תעצרו את הלחימה, ואל תסכימו לעסקאות כאלה ואחרות, כדי לעצור את הלחימה, כנסו, עד שזה נגמר, עד שלא נשאר זכר, מעמלק, זכור אשר עשה לך עמלק, כתוב בתורה. רגע, איך הפינה החדשה? שכחתי, נו. נאמן למקור. נאמן למקור, כן. תשמע, שפו. אז קיצור, תעקבו אחרי נאמן למקור של קבסה. אין, כזו, אני באינסטגרם, בטיקטוק, בכל מקום זה. וזהו, כיף היה להתארח, כמו תמיד אצלך. לגמרי, רפאל קבסה, בעלים של מכללת ספורט פאנל ושל פודקאסט האנליסטים, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. ואני מצטרף לאיחולים שלך, שהחטופים, החטופות יחזרו לשלום, ושהחיילים שלנו גם יחזרו בריאים ושלמים. ושבעזרת השם לא נעצור באמצע, או קצת לפני האמצע, כי אני קצת חושב שזה יקרה, כן. מקווה שלא. תודה רבה. תודה לך. אז תודה לרפאל קבסה ו... תודה לכם, מאזינים ומאזינות, שהייתם איתנו, אתם מוזמנים לשתף את הפרק ולשלוח לנו פידבק. אני תמיד אוהב לשמוע מה אתם חושבים. ואנחנו נפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, תשמרו על עצמכם ונסיים כמו תמיד בפרקים האחרונים עם עם ישראל חי.